I am making mashrua. I need to make a mountain of Jabal Jabal min al Gisha. Jabal of how do you say? Gisha. Gisha. Jabal Gisha. From the people of Eilat and Aqaba together. ليش يعني الفكرة؟ اسمه جبل السلام. جبل السلام. من جيش الإسلام. לוקח המון זמן לפתח, אפילו שזה כיף. תלוי במיומנות. נכון. פוגשים את זה. אנחנו לוקחים לפרויקט הזה רק מפוצפים אלפים ומפוצפות אלפות. We're going to have a competition who, out of the 10 people from Aqaba, who is the fastest. הקריטריון הוא יכולת הפיצוח. מי שיודע לפצח גרעינים ומהר, ברוך הבא. צריך להתאמן לזה. צריך להתאמן לזה, אני מביאה שקיות, אני עושה אודישנים. If you promise me, Noam. He's beating me. אבל אנחנו מנסים להגיע לעשרה טון. עשרה טון של גרעינים. לא תגיעו לטון אפילו. כדי להגיע לארג, כמו הזמן שאנחנו מחכים לשלם. כל טונה שווה 6,000 שקל. גם לי מושג על איזה מפחים את מדברת. אוקיי. זה 440. כל הכמות פה, איפה התווית של הטון? כל הכמות פה זה 9 טון. וואו, זה המון לפצח, מה שאני צריכה. אז תחשבי על אומנות יותר קלה. הבתים מאוד, הטובים מאוד. הם אומרים שזה מה ש... זאת הכמות שאני צריכה בעצם, זה... אני פה לצלם, את תראי את הכמות. אמרת 30 טון? 34 טון מדויק. אבל זה חיטה, זאת אומרת שגרעינים... זה חיטה זה יותר כבד. לא משנה, מבחינה נפחית, מבחינה נפחית, זה אמבטיה ימבטיה. כן. נעשה את הרעש? 45 אלף שקל אנחנו מסתכלים פה? אם אנחנו מדברים על כל כן, זה מונחי פיצוח. We need to make a mountain for a museum and mountain. We have 5 days. Hamestian. So we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. We are waiting for more. So you want to come to Eilat and help us make a pie? I think we have to do it in ships. No breakfast. ויש לך את האנשים בשכם? לא, אני צריכה להשיג אותם. בחיפה יש לי, והם רוצים עכשיו להתחבר עם אנשים בשכם. אבל מה, תעמדי בקדמה בשכם ותשאלי מי רוצה לפצח גרעינים? זה אחד השיחות הכי הזויות שלי בחיים, כן? אבל אנחנו צריכים להתחיל spit them on the ground until they form a big team. Strong people. You see the team. Yeah, he should come with us. Yeah. He's too fast. How is the time? Anna bidi ajibku ala Eilat. Anna bidi ajibku ala Eilat. I want to invite you to Eilat. את פעם ראשונה בהגדה המערבית? כן, פעם ראשונה בחיים. שטח A זה שליטה פלסטינאית. רק פלסטינאית. דרעות חמוד. אנחנו עוברים. אוקיי? This is for us. נועם. What? This is for us, אילת. We take this from you. אוקיי, I will keep it for you to start you off. Good. יאללה, סייד עבי. שווה שווה, תפוגע שמונה בישרה. ايوه تجيتي بات كام انا بات 30 خبر ايش لك لا قلت كل امرك تفوتي على جريني لجامره لجامره عاد شي يبوا احد عاد يبوات خشبه ولا اني افجوش اوتو بشخم ايش ما زال دقيم אוקיי. את מדברת ערבית? אני לומדת.